כאילו פרגון בלתי פוסק, אהבה גדולה, ואני חושבת שבסופו של דבר כולם מאושרים שאני מאושרת. וזה הכי חשוב. ומאוהבת. הכי מאוהבת בעולם. באמת אף פעם לא ראית אותך ככה מאושרת. כי מעולם לא הייתי ככה מאושרת. באמת דיברתם על אהבה ממבט ראשון, תספרי לנו באמת איך זה קרה, איך אתם מכירות. הכרנו במקרה, באיזושהי מסעדה, ממש איננו נפגשו, ואז הכל התחיל לאט לאט. הרגע הזה לפני שירדן עושה פאבליש ומפרסם את הפוסט הזה, הרגע הזה לפני, איך זה מרגיש? התרגשות צי, הייתה התרגשות גדולה. אבל היינו בחול, דאגתי לזה שנהיה בסביבה שלנו עם החברים שלנו. היינו באיזושהי חופשה בקפריסין, עשיתי פוסט וקפצנו לבריכה.